ערב טוב, כבוד הרב. ערב טוב. רציתי לשאול בהקשר למה שהרב הזכיר, שכתוב ש95% מהרבנים יהיו ערב רב. לא אמרתי כזה דבר. יש ספר הדור האחרון שמביא שם ש95% מהדור האחרון יהיו ערב רב. לא מהרבנים, מכולם. Thank you. ולא. כאילו... לא כאילו, זה מה שכתוב. לא, אבל אלה שהם מדברים נגד הרב ומשמיצים. הם יכולים להיות ערב רב, הם יכולים להיות גם בלי ערב רב, הם יכולים גם להיות שדין יהודאין, והם יכולים להיות הרבה דברים, אבל ודאי שהם עוברים עבירות. אז אסור לשמוע אותם? אם אתה רוצה לשמוע אנשים שעוברים עבירות, אין בעיה, אתה יכול לשמוע. אבל אם אתה רוצה לדבק במעשיהם הרעים, אז כתוב, אל תתחבר לרשע. מישהו מרשיע, עובר עבירות. אז בדרך כלל כתוב, לא להתחבר לרשע. זה כן, אבל הנקודה היא, זה כיוון שבעולם הכללי, יש בחורים בישיבות, יש אברכים בכוללים, ושהם נמצאים תחת אנשים שהם... מדברים נגדי. כן, וגם אני עצמי, אני נמצא בכולל כזה שאני כל פעם, הראש כולל שלי תמיד מזכיר את הרב בתארים כאלה. כן, אז... אז מה יעשה בן אדם? אם הוא בצורה יעשה? כזאת אני שהוא אגיד... עושה איקס אגיד... על האדם שלו. אני אגיד לך מה עושה. קודם כל צריך לעמוד מיד ולמחות, כי במקום שיש חילול השם לא חולקים כבוד לרב, והרב שלך הוא קל שבקלים, אין לו יראת שמיים, ואדם כזה צריך למחות בו, ואין לך מקום להישאר שם, כי אדם כזה אסור ללמוד ממנו. כתוב, אם הרב דומה למלאך השם צבקות, תורה יבקשו מפיו, ואם הוא לא דומה, לא יבקשו מפיו. אבל רוב המקומות הם כאלה, לכן, רוב ככולם. אז לכן כתוב... העולם הספרדי... הוא ככה, כי כולם חיים עם אותו שקר. לכן כתוב בספר הזה, הדור האחרון, שבו מובאים גדולי ישראל מכל הדורות, ואומרים ש95% הם יהיו ערב רב. יש לך את הגאון מבילנה שמביא את הזוהר הקדוש, שאומר, מי יהיו ערב רב? הוא מתאר 5 כיתות מהם, וביניהם יש כאלה שנקראים עמלקים, שהם מקררים את היהדות. לבטל את כל עולם התשובה זה לא עמלק? אדם שמבטל את כל עשיית התשובה והכל ומוציא דופי על אדם שלא עשה מאום הרע זה לא עמלק? זה מה שכתוב בשם הגאון שמביא את הזוהר הקדוש והבאנו על זה דרשות והקראנו את הכל מבפנים. מה לעשות שזה ככה? כמה אנשים ישרים אתה מכיר? כמה אנשים אתה יכול לסמוך עליהם להשאיר ארנק עם 5,000 דולר לידם וללכת? כמה? באיזה מקום אתה יכול להפיל את המין סכום כסף ולראות שמישהו לא ייקח וילך ויחפש איך קוראים לו למצוא למי זה שייך? כמה? רוב האנשים הם אנשים חלשים שהם תלויים בתאוות, ברצונות, הכל. כל מה שלמדנו עכשיו שאצלהם זה קלם ולא מלך. אז מה הפליאה? לא הבנתי. כמה אנשי אמת אתה יכול למצוא? היה עולם שלם, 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 מלא, מלא, מלא. כתוב שהקדוש ברוך הוא לקח נפה וברר, ברר, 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 כמו חול הים, ברר, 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 בסוף מצא מרגלית אחת. מכל החול של הים מצא מרגלית אחת. מי זו המרגלית? אברהם אבינו. שמעת? עולם מלא. מה הוא מצא? רק בן אדם אחד, לא 95%. 99.9999 אנשים שהיו קרובים לאדם הראשון. זאת אומרת אנשים שהם דור שלישי מהאדם הראשון, שהם יודעים שהבורא ברא את העולם, זה ברור. לא צריך סמינרים. וכולם היו חוטאים, עובדי עבודה זרה, ההפך מהאמת לגמרי. ולפניו, 10 דורות קודם, עולם מלא, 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 מלא,
ומה מצא רק שם? נוח. רק נוח איש צדיק היה בדורותיו. וגם הוא לא היה ראוי להינצל במבול, רק בגלל שהוא מצא חן בעיני האלוקים. אם לא היה מוצא חן מצד עצמו, לא היה ראוי לשרוד. למה? הוא לא התפלל עליהם בכלל. צדיק צריך להתפלל על אחרים. אז זאת אומרת, אל תתפלל. זה שיש 95 זה מכובד. זאת אומרת, 5% זה הרבה. יש אנשים שהם בסדר, שהם בסדר, שהם לא ערב רב. יפה מאוד, רק צריך למצוא אותם. אני יכול לשאול? אתה ממשיך לשאול. כל זמן שלא לקחו לך את המיקרופון, אתה יכול להמשיך לשאול. לא, תודה רבה. כן. אני פשוט רוצה שהרב יסביר לי את הנקודה. ברור, כבר שאלת אותי בעבר, אבל אני ממשיך איתך, אין בעיה. כן, אני... בסדר, תודה רבה. זה חוזר לך, אני מבין. כן. כן. אבל עצם זה שהם... כל אלה שראשי כוללים, ראשי ישיבות, אותם אלה שהם לוקים בנקודה הזאת. כן. שהם כל הזמן מבזים ומשפילים אדם שהוא בעצם חף מפשע, ואני מודה בזה ב-100%. אין לי, אני לא צריך שיסבירו לי את הנושא הזה שהרב לא דיבר נגד הרב עובדיה וכל מיני עלילות אחרות שסתם אין להם שום מקור במציאות, זה סתם שנאה וקנאה, ברור. אבל נגיד שהם לוקים בדוגמה בדבר הזה, והם מכשילים גם איתם את התלמידים. אבל עצם זה ששאר הדברים שהם מלמדים, הם לא מלמדים אותם דברי אפיקורסות, או שהם מלמדים אותם דברים שהם לא... הם מלמדים אותם דברים של מוסר, של יראת שמיים, גם אם הם בעצמם, הם לא שלמים בזה. שמעתי, אני אסביר עוד פעם, תקשיב. אומר רבנו יונה בשערי תשובה, שיש אנשים שמקיימים את כל התורה כולה ולא עוברים שום עבירה והם נקראים שונאי השם. איך יכול להיות בן אדם קיים את כל התורה ולא עובר שום עבירה והוא נקרא שונאי השם? שכואב לו שאחרים לומדים. אם כואב לך שאחרים לומדים, אתה נקרא שונאי השם. אתה רוצה ראיה שהיא מדהימה? אתה בטח יודע אותה, אבל אף אחד לא מקשר אותה ככה. כתוב שלרבי עקיבא היו 24,000 תלמידים, תנאים קדושים, וכולם מתו. צ'יק צ'ק הם מתו, בפרק אחד. על מה? שלא חלקו כבוד זה לזה. לא שביזו זה את זה, למדו ביחד, אבל לא חלקו כבוד. ועל זה מתו 24,000 תנאים קדושים. כל יום יצאו למעלה מ-600 לוויות. אתה מתאר לך מה זה? איך זה יכול להיות? זהו. אדם שלא מכבד את התורה, ולא מכבד את לומדי התורה, מחזיקי התורה, מפרסמי התורה, מזכי התורה, הוא שונא תורה. הוא אוהב את עצמו. עכשיו אני שואל אותך שאלה. אני, מדברים נגדי, מדברים, מדברים, מדברים. אחרי שנתיים ששתקתי, התחלתי להחזיר להם במינון נמוך. קצת. נכון. קצת. אבל אמרתי, אל תלכו לשמוע אותם, פרסמתי, אל תזה, מקלל אותם כל היום. לא. מי שרוצה ללכת, שילך. אבל לדעת האמת, אם שואלים, אני עונה. כתוב במפורש, אם הרב דומה למלאך השם צבקות, תורה יבקשו מפיו, אבל אם לא, לא. איך אתה יכול לעבוד דוגמה, ללמד אותי הלכה, כשאני רואה שיש לך אינטרס של קנאה או פלגנות, אתה שייך לקבוצה מסוימת, אתה פלגן, ואתה רוצה לחלוק על הצד השני. מה? למה? עזוב, היה מה שהיה, היה בחירות, נגמרו, הוא לא הלך עוד פעם, נגמר הסיפור, שלום. אנשים נפגעו, אנשים מתו. אתם מכירים את הסיפורים? שלום, נגמר. מה אתם רוצים? אבל לא, יש ערב רב, כמו אילן דייזי קרייזי, גייזי, וניסים סבג. זאת אומרת, אנשים לא כאלה. לא מכיר אותם. שאדם, אז אדם הזה, אדם הזה הוא נוכל ברמה בינלאומית. הוא הפיל את יוסי מסרחי,
יש רב כזה באמריקה, קוראים לו רב, בלי זקן. והוא הפיל אותו, אמר לו, הוא רוצה לתרום לו 500,000, 800,000, כל מיני מספרים. והוא התפתה ורצה להכניס את זה לכיס. רצה להכניס את זה לכיס. והוא מודה, חפרפרת, השמיע לי הקלטה, שהוא מדבר איתה, והוא אומר, מה אמר לו יוסי מזרחי? אתה יודע מה אמר לו? אתה צודק, אני רציתי לקחת את הכסף לעצמי, לדירה שיש לו פה שהוא בונה בישראל. הוא אומר לו, זה כמו תינוק שמראים לו ממתק, הוא לא ייקח. אתה שומע, העבריין הזה, יוסי מזרחי, הרב בלי הזקן, אומר לו, אני כמו ממתק. מי שנותנים לו ממתק ילד, לא חוטף אותו. אתה הראית לי ככה, אמרת שיש לך 500,000 משהו, מה אני לא אקח? אז מה, אני אתן את זה לצדקה? אז זה דוגמה, כן? זה פשע. כן, אחר כך הזמיר, אתה שמעת על זה מההידרדרות, הזמיר שיצא נגדי כאילו. זה גם כן מימן את דייזי, וגם כן שניהם בשביל להוריד אותי מהבמה, כי הם לא יכולים להתחרות עם התוכן שאני מביא, הם לא יכולים לענות שאלות ותשובות כמו שאני אומר, הם רק מחכים את מה שאני עשיתי ומה שאני אומר, נכון. הם רק מחליפים דוגמאות, אז הם מדברים, אחד מתנדנד, והשני רק מקלל ומחיש את השואה, ואומר שלא הייתה שואה, רק מיליון, אולי בקושי גם לא, מחיש שואה. אתה מבין כמו אבו מאזן. שונאי ישראל לא אומרים ככה כל כך, והוא אומר את זה בקטנה ככה. והוא אומר שנשים זה כמו בקבוק, שאם פותחים אותו כבר לא שווה שום דבר. ככה אומר, נשים זה בקבוק, שימוש חד פעמי. זהו, זה הרב המזרחי עם החוסר זקן וכו'. אז יש הרבה דוגמאות, תראה באתרים וכו'. והם מימנו אותו בשביל שהוא יצא נגדי וימציא עליי עלילות. ומאז הוא התהפך עליהם ועליי ועליהם ועליי וכלל את רבני ספרד ואת כולם, ופעם חוזר, תלוי מי משלם. אתה משלם? כשהזמיר שלם, אז הוא מנע את כולם לדבר נגד הזמיר, יש לו אתר של שידוכים, כולו חטאים האתר הזה, הוא מבטיח שיש שם שמירת נגיעה, ויש שם איזה שמירה ואיזה זה, כולם נואפים. כל מי שדיברו איתו והקליטו אותו, הוא שלח להקליט, הוא, דייזי, שלח להקליט, הוא אומר, אסור להקליט, אוי ואבוי, אסור להקליט. ושולח להקליט ולהפיל אנשים והכל, ואחר כך הוא סוחט אותם. למה? אני אפרסם, אני אגיד, אני אראה, פצצת אטום אחד, שתיים, שלוש, הוא כבר פיצט שש פצצות, אפילו קפצון לא ראו, לא שמעו, לא קרה כלום. עכשיו הוא מאיים עוד פעם, אם תדבר על אסף סובעי ועל יסמין ליבוביץ' ואם תדבר על משה לוי ואם תדבר על זה ותדבר על זה, אני אחשוף את הפצצת מימן ואני אעשה, לך תעשה חומוס בחיית, אתה אינסטלטור בג'יפה, מה אתה מבלבל את המוח? אז אנחנו בימים הקרובים הולכים לפרסם את כל הדברים ואת החפרפרת ואת הכל, ואז נראה אותו יוצא לרחוב כמו שאומרים. אבל הנקודה היא ככה, הנה אתה רואה שהרבנים האלה אף אחד לא יודע מהם, מי ששמע אותם יכול להיות שמתלהב, אומר תראה איזה דברי תורה, איזה יופי, תראה איזה יופי איך הוא מתנדנד, תראה איך הוא אומר דברים יפה, אפילו שהוא מתנדנד הוא לא מתבלבל, ואיזה יופי. ואנשים יכולים להתלהב, אבל מה התוכן, מה התוך שלו? האנשים האלה הם פושטים, הם קלים שבציבור. זאת אומרת, הם עוקרים תורה. היוסי מזרחי הזה אמר, די, גמרת את הסיפור, תפנה את הבמה. הוא מחלק עכשיו תפקידים, כאילו הצגה שלך נגמרה, אתה היית 40 שנה, עכשיו אני. הוא אומר שהוא עשה ממני יותר בעלי תשובה, יותר. שקר וכזב. לא עזוב שקר. נגיד שאני עשיתי מיליון, אז הוא עשה יותר, אז הוא עשה עוד מיליון לפחות, נכון? איפה הם? הוא יושב לו
איזה בית שם בארצות הברית, חמישה אנשים קבועים נמצאים לידו, לא רואים אותם בכלל, שלא יראו איזה סוג אנשים. הוא יושב מול המצלבה ומקשקש. אין שואה, יש שואה, בקבוקים, פקקים, זה מבלבל את המוח, וזה הכל. והידרדרות מביאים אותו כמרצה בכיר מחוץ לארץ, כי מצא מין את מינו, לא הלך זרזיר אצל עורב, אלא שהוא מינו. והוא הפיל גם את זמיר, שזמיר אמר לו, לא, לא, אני לא סומך כל כך על הידרדרות, אל תעביר את הכסף לשם, את החצי מיליון תעביר לעמותה שלי הפרטית, שם אני בטוח שזה יהיה בסדר. אתה שומע מה אומרים אנשים? מוקלטים, הוא שמיע את זה. הוא תפס אותם בעניינים האלה. אחר כך הוא מגן עליהם. אחר כך הוא אומר שהם צדיקים. איך צדיקים אם תפסת אותם ככה? ואמרו לך זה כמו סוכריות. אז אם אחד יראה אשת איש והוא יעשה עבירה, אז מה הוא יגיד? מה אני אעשה? זה נראה לי כמו ארטיק. אז זה מותר? מה זה הדברים האלה? זה רבנים? והוא נקרא כל האמת דייזי קרייזי. הוא נקרא כל האמת. להשפיע, להגיד את האמת. להשפיע את האמת. חבורה של משוגעים. והקדוש ברוך הוא בחר בהם. בשביל שהם יוציאו את הג'יפה של עצמם. ויאספו את כל הזבובים שנדבקים לצועה. וכולם באו ונדבקו אליהם. וככה התפרסמו בקלונם. ועכשיו יצאו 10 סרטונים יפים על כל אחד ואחד מאלה הבוגדים, אלה הפשוטים והפושטים. ואחר כך נראה איך ידברו עליהם ברחוב, מה יגידו עליהם. ואני עוד לא, זה רק בקטנה, בקטנה. אם נצטרך נרחיב את היריעה על כל אחד ואחד וכו' וכו'. גם אני יודע לדבר. אני לא מטריח את עצמי יותר מדי. אבל הם קצת הגזימו, וכנראה חושבים שאם אני שותק, אז יכולים להתרבות עוד. אז אני רק רוצה להגיד לכם, שאני זכיתי אתמול, התפרסם, שזכיתי ב-68,500 שקלים, בתביעת דיבה נגד אחד בשם עומרי פרידמן. עומרי פרידמן הוא אתאיסט, יש להם אתר שנקרא מחרטטים בתשובה. כאילו אנחנו שמחזירים בתשובה נקראים מחרטטים בתשובה. אז הוא כתב שם פוסט נגדי שאני נוסע בשבת ומחלל שבת והולך להרצאות בשבת. בכל מיני, כן, הוא אמר שאני נאו-נאצי, הוא אמר שאני אונס את הבנות של המעריצים שלי. מה הוא לא אמר? אמר ואמר ואמר, מה? אני ארסובל הכל, מה הבעיה לכתוב פוסט? והוא חשב שבעזרת השם הוא יצליח. רואים על המסך? יופי, מה כתוב שם? זכייה. אז בכל מקום, הבן אדם הזה, הגיע למשפט וחשב שהשופט בצד שלו. וטעה, השופט לא בצד שלו. וחייב אותו, ופרק לו כל מילה ומילה שהוא אמר, אמנם עשה לו הנחה במקום לשלם 144 אלף, אז הוא עשה לו הנחה 50 אלף, פלוס 15 טרחה של עורך דין, פלוס האגרה, לשלם את האגרה. אז כבר היום הלכתי לקנות על חשבונו כמה דברים, ואני אקרא להם... אני אקרא להם ספוט פרידמן. אז עכשיו בואו תראו, לפני שהמשפט היה, הם התרברבו בתוך המחרטטים הזה. אז ככה, אחד שהיה שם, הם באו כמה קוקויים כאלה שהזמינו אותם. אתה רוצה אולי להראות איפה אתה נמצא? יש לך את הסרטון הראשון בכתבה? יש שם אחד שקורא לכולם לבוא למשפט. יש אחד שם הראשון.
מצב ילדים? מה קורה? בוקר טוב? לא, זה כבר צהריים טובים, ביום שבת נפלא. מחר, התשיעי באפריל, כן, יש מאחור הסטאר וורס, כי אני עושה סדרת חינוך לבת שלי. מחר, זה גם סדרת חינוך לבת שלי. מחר, התשיעי באפריל, ב8:30 בבוקר, קצת מוקדם, אני יודע, בבית משפט השלום בתל אביב, הולך להיות דיון ראשון במשפט של אחד מהחברים שלנו כאן, האתאיסטים, שנתבע על ידי אמנון יצחק. עכשיו, אני הולך להיות שם. אני הולך להיות שם מכמה סיבות. קודם כל אני הולך להיות שם כי אני רוצה שאנשים יבינו שכשהם נמצאים בחזית, כשהם נלחמים נגד החשוכים, אנחנו שם כדי להיות איתם ברגעים הקשים. וזה מסר, זה מסר אמיתי לכל מי שיושב כאן בפייסבוק וקוראים לנו לוחמי מקלדת או מה שלא יהיה. בסופו של דבר המלחמה הזו יכולה לצאת מאוד מהר מפייסבוק. היא יכולה לצאת בין אם לאלימות אמיתית, אבל גם לאלימות משפטית, כן? יש כזה דבר, זה נקרא לופר, בארץ זה טיפה פחות חזק אולי ממה שזה בחול. בחול משתמשים בזה בעיקר סיינטולוגים ואיסלאמיסטים. אז יש כאן לופר, והדבר הראשון שאני הולך לעשות זה לעמוד לצד האתאיסט הזה ולהזכיר לו ולהסביר לו שהוא לא לבד שם במערכה. והדבר השני שאני רוצה לעשות זה שאמנון יצחק יבוא ויראה שהבן אדם הזה לא עומד לבד, שיש מאחוריו משהו, שיש מאחורינו משהו טיפה יותר גדול מסתם לא להאמין באלוהים, שאנחנו אשכרה כוח. בקיצור, זה מחר ב8:30 בבוקר בבית משפט השלום בתל אביב. תחפשו יצחק נגד פרידמן, תראו באיזה אולם זה. אני הולך להיות שם ואני מאוד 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 מקווה שגם אתם, כי מספיק שנהיה 10 אנשים כדי שאמנון יבין שיש כאן משהו מעבר לסתם בן אדם שהוא יכול לטבוע. אור ואהבה מתוקים שלי, אני באמת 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 מקווה שתהיו שם. נתראות. אחלה גבר, נכון? רגע, יש סרטון מיד אחרי זה, מה קרה? תשמעו מה קרה. טוב, אז תודה לכל מי שהגיע. כמו שאתם רואים, אני רק בדרך לעבודה, אז אתם יכולים להבין שאני לא בדיוק הייתי שם. אני מצטער לאללה. טוב, זהו, אז כל מי שהגיע, תודה. אני מעריך את זה מאוד. ספרו לנו מה מימו כאן בתגובות. בואו נקווה שיהיה בסדר. אני קיבלתי איזשהו תקציר. זה דיון ראשון, כמו שמי שמכיר אז יודע, דיון ראשון זה די בררה. אבל בואו נראה איך זה ימשיך מכאן. יאללה אנשים, תודה. שיהיה תענוגות רבות. כן, אז כמו שאתם רואים, זה שהפציר בכולם לבוא, הוא בעצמו לא בא. וכמה היו שם? היו שם איזה 6 אנשים שבאו מכל קצווי הארץ בשביל לתמוך בעומרי. עומרי! עד מתי רשעים, אדוני? עד מתי רשעים יעלוזו? מה ראשי תיבות? עומרי, עומרי! אין את העומרי! אחרי 68,500, אתה ממש עומרי. אז כן, קיבלתי את ה... הם דיברו ביניהם בפוסטים לקראת המשפט, אז תשמעו ככה כמה קטעים יפים. תיכנסו לאתר שופר, יש שם את הכל. את הפרוטוקול, את הכתב תביעה, כתב הגנה, 26 דפים של ניתוח של השופט עד שהוא הגיע למסקנה שבהנחה הוא נותן לו רק 68.5. עכשיו, אחד מאלה שהשתתפו מבין כך, ההמלצה של הדיין לפשרה די מסמלת את עמדת הדין לגבי התביעה, לא? ככה הוא שואל את עומרי. זאת אומרת, הוא היה נוכח, באמת השופט בקדם משפט
אמר, תשמעו, הוא יתנצל, הוא ייתן איזה משהו, ותגיעו לפשרה ביניכם בשביל מה לנהל את המשפט, ואחר כך עדים, איזה, תצהירים, בלגן, לוקח זמן. תגמרו. אז הוא מבין מזה שזה מסמל את הכיוון. מה עונה לו עומרי? בעיקרון, השופט נטע לצד שלי. אבל כנראה לא רצה להיות מובהק מדי. אני לא באמת מבין במערכת המשפט, בכל מקרה זה לא יהיה יותר מכמה אלפים. שזה עדיין המון מבחינתי, ולא מגיע לו כלום. אבל אני יכול לעמוד בזה, וזה עדיף על הטרטור הבירוקרטי. טוב, אז הוא כבר מנחם את עצמו, כי הוא הבין שאומרים תתפשרו, אז מה זה תתפשרו? זאת אומרת, אני ודאי לא צריך לשלם על זה שדיברו עליי. אז הוא צריך לשלם, אז שאלה כמה, אז הוא מעריך שזה יהיה קצת, והוא יעמוד בזה. אחר כך עומרי מודיע לכולם, הדיון מתקיים בקומה 3, מעלית דלת, אולם 351, אף אחד לא בא. בפעם השנייה אני מדבר, לא פעם הראשונה. טוב, אחד שואל אותו, יש תוצאה? היה כבר דיון. אז הוא כותב ככה, עומרי כותב. זה היה די קצר, ניסינו לגמור את זה, אבל כנראה השופט רוצה לשמוע את חקירת העדים. החלק המעניין יהיה רק בעוד חצי שנה, ב-29 באפריל בשעה 10. אם מעניין אתכם לשמוע מה יש לאמנון להגיד שהוא בבית המשפט ולא כמו בהרצאות שלו, תסמנו לכם ביומן. זה עשוי להימשך כשעתיים ואף יותר. זאת אומרת, הוא היה בטוח שיש לו עורך דין עם קוקו, הוא יבוא והוא יכין לי שאלות מכאן עד בראשית, ויחפור וישאל ויקשה ויוכיח וזה, ויפרק את הכל, ואני אצא משם בוש ונחלם. אז לכן בואו תראו, זה לא כמו בהרצאות, אני הבאתי תותח, שעתיים לפחות. הוא באמת ביקש שעה וחצי, השופט נתן לו שעה פלוס קצת, אבל הוא לא יכול היה יותר מחצי שעה לדבר איתי, כי חסמתי אותו בכל, ואפילו תוך כדי הוא כבר מהפחד ממה שאני מדבר, אמר לא, לא, תראה, אני גם שומע את הקלטות שלך, ודווקא אתה נשמע טוב בקלטות, וזה... הייתם צריכים לראות את זה, זה הצגה. אני אומר לכם, כל משפט שאני מופיע, תבואו, הצגה כמו שהוא אומר, לא כמו שהוא חשב, כמו שאני אומר. קיצורו של דבר, כותב לו אחד, זה יהיה מעניין, אני בא. טוב, אחרי שהיה הדיון, עם העדות, תקשיבו, אז הוא כותב לו, אני מבין שלא הפכת את זה עליו בחזרה. זאת אומרת, הוא התיימר, הוא כתב עליי את כל הדברים שאמרתי, חצי מהם קשים ביותר, ואחרי זה הוא אמר, ועכשיו שהבן, לא רוצה להגיד לכם, הוא אמר, שיתבע אותי, ואני אהפוך עליו את התביעה, והוא יושם ברצח, בפשע, לא זוכר מה הוא אמר, במשהו, בהסתה לרצח. הוא יושם בהסתה לרצח, ובלשון הרע. אני אהפוך עליו את הכל, אדרבה, שיזמין אותי למשפט. כן, הזמנתי אותו. אז הוא אומר לו, אני מבין שלא הפכת עליו את זה בחזרה. אז מה הוא עונה לו, עומרי? בזמנו, לא ידעתי שבחוק זה בסדר להסית נגד מיליוני אנשים, אבל לבקר אדם אחד זה אסור. כאילו הוא ביקר אדם אחד, אמרו לו, נו נו נו, זה אסור. אבל אני, שאני מבקר מיליונים, זה מותר, הוא לא ידע את זה. תכלס, הוא כותב, יצאתי אהבל. אבל אולי, הוא אומר, שלב חקירת העדים יפצה על זה. ובאמת, הפיצוי נאות, אתה מפצה, ואתה צריך לשלם 68,500 שקלים. זאת אומרת, השם שלו כבר אמר הכל, עד מתי רשעים, אדוני, עד מתי רשעים מעלו זאת? אתם יודעים, עד מתי?
עד הפסק דין במשפט. אחרי זה שלם ישלם. אז נחזור אליך. אז אם כן, יכולים להיות רבנים שמפורסמים בעיני הבריות, כי הם לא יודעים את תוכם. אבל אם הם פותחים את הפה, הם מגלים מי הם. אדם, אם הוא חכם, כתוב גם אוויל מחריש, לחכם יחשב. כל זמן שאתה סותם את הפה, לא יודעים אם אתה טיפש או חכם. ואם אתה נראה טוב, יחשבו שאתה חכם. אבל אם אתה פותח את הפה, אתה מסגיר הכל. אז אם אתה יוצא נגד בן אדם שעושה לכבוד השם 40 שנה, והוא עושה נפשות, ואתה יוצא עליו בחירופין וגידופין, ואתה מחפש עילות להגיד אותו ולהזכיר אותו לשמצה, אתה פסול, כי כל הפוסל במומו פוסל. על מה אתה יוצא? על מה אתה יוצא? הוא עשה לך משהו? יש לך איזה ראייה שהוא עשה משהו? שום דבר. בוא נגיד שבן אדם אפילו עשה מעשה לא הגון. נגיד, הרב ברלנד הודה שהוא עשה את המעשים המיוחסים לו ואמר שמגיע שישרפו אותו באש. אמר, ויש הקלטות, יש הקלטות של אשתו מדברת איתו ואומרת לו דברים קשים, יש דברים ששומעים אותו והכל. ויצאו רבנים להגן עליו שאסור לדבר עליו, ואפילו הרב עדני אמר שמי שידבר עליו יירש גיהנום. רק מה לעשות שהוא בעצמו מדבר על עצמו והוא אומר שהוא עשה את כל המעשים, אז הוא יירש גיהנום. אבל מה? לא הבנתי. אם אחד עשה עבירות מסוג עריות חמורות ביותר, צריך ללמד עליו זכות? על מה תלמד עליו זכות? כתוב מפרסמים את החנפים מפני חילול השם. לא מלמדים על אחד כזה זכות. לקחת נערות צעירות או נשים נשואות ולעשות מעשים שלא יעשו, לא יאומן כי יסופר, בזה שהן סומכות עליך והכל. עליו לימדו זכות, עליי אף אחד לא לימד זכות. אבל עשיתי עבירה, נגיד שעשיתי עבירה, אל תלמד זכות. אבל עשיתי? לא. אז על מה אתם יוצאים נגדי? נו, מישהו יכול להסביר את זה? נכון, הקנאה. אז לכן צריך להבין שאנשים אלה לא ראויים שילמדו אצלם, כי הם רקובים. הבנת? תודה רבה להסבר הרב. רק אני רוצה לסיום רק לספר משהו, בסדר? אפשר? בבקשה. אני הייתי בישיבה, כשהייתי בחור, והיה לי חבר בישיבה שדיברתי איתו על הנושא הזה, והוא כמובן היה מוסד. והוא כמובן התחיל להשמיץ ולהגיד כל מיני דברים שלימדו אותו. ולא יאומן, הוא הלך הביתה, הוא הסתכל על הרגל, הוא רואה עקרב. אין עקרבים בשכונה שלו, הוא גר בסנדריה. זה לא מקום שמצוי דברים כאלה. והוא בא בלילה רועד. מאז הוא סגר את הפה. אתה יודע למה? זה כתוב במשנה. הקיצתן הקיצת הקרב. היי וואו. כן. אז שלחו לו, אתה מבין, דוגמה מהמשנה. כן. כן. טוב, תודה רבה רב, יישר כוח. תהיה בריא, תודה. שאלה אחרונה.